פה רק מעדכנים בפיצ'ר חדש. שימו לב שעכשיו, אם לא תרגלתי כשעה עם הבוט, הוא בעצם יזכור את הנקודה האחרונה שבה אני סיימתי את השיח החופשי איתו, ולמעשה אם אני פשוט אשאל אותו שאלה כלשהי, הוא יענה לי תשובה. לצורך העניין, אם אני שואל אותו ישירות, איך אומרים? בננה. אז הוא יענה לי ישירות על התשובה, אני לא צריך להיכנס לתפריטים, רק שימו לב שבעצם הוא זוכר את הנקודה האחרונה שבה אנחנו שוחחנו איתו בשיח חופשי. במידה ויהיה רצון לתרגל תרגול מסוים, לצורך העניין מילים חדשות או פעלים, מה שלמעשה נעשה, לוחצים על קו נטוי, חוזרים לתפריט, ובעצם מכאן אנחנו חוזרים לתצורה הרגילה של הבוט, של בחירת הנושא, ומשם בחירת אופן התרגול. אז רק מעדכנים על הפיצ'ר הזה, בעצם הוא מאפשר לכם ברגע שלא תרגלתם את הבוט, ורק יש לכם איזו שאלה נקודתית שאתם רוצים לדעת אותה, אתם יכולים ישר לשאול אותו את השאלה, אין צורך להיכנס לתפריטים, זה בשביל להקל על החוויה. רק תזכרו שבעצם הוא כרגע נמצא מוכן להמשיך את השיחה האחרונה שניהלתם איתו, ואם אתם רוצים לעבור נושא או לתרגל באופן שונה מילים ספציפית או פעלים ספציפית, יש לחזור כמו שציינתי פה למניו כמו שהיה עד כה.